אבולוציה. פעם הייתי צייר פלאוליטי, צייד חושני. בוזז את האדמה, חי מהיד לפה. ציירתי בקצה המערה, וכל דאגתי דאגת היום-יום. הייתי נאמנה לטבע, ומסרתי את היופי ישיר וטהור. רשומי התנועה היו תמונות הבזק. ראיתי בני גוון דקים מן הדקים. לא ידעתי מה הם צללים. לא האמנתי באלים או בעולם הבא. חייתי בעידן של מעשים. אחר כך התפצלתי וחילקתי את העולם למציאות ועל מציאות. לעולם הנראה ולעולם הסמוי. לגוף שהוא בן תמותה ולנשמה.